אנחנו יוצאים למסע קצר, טעמים וריחות לקראת ראש השנה, לתקיעות, לתפילות. והציר שלנו יהיה הציר של השופר, ממנו נגיע לכל מיני מחוזות. התחנה הראשונה שלנו, כשאנחנו באים לחפש מה הסיפור של השופר, זה הנתון הבסיסי, שזה רצון השם. הקדוש ברוך הוא ציווה ואנחנו עושים. וזה יושב עם סיפור חמוד של אחד שעמד פעם בארוחה גדולה והיה נורא נורא זקוק למלח, ומה שעניין אותו זה המלח שהוא צריך. אז הוא קרא לבן אדם שיושב בקצה השולחן ואמר לו, תביא לי את המלח. אז הוא העביר לו את המלח והוא קיבל את המלח. אבל היה סיפור אחר של שני אוהבים שישבו אחד ליד השני ורק חיפשו על מה לדבר, ומתוך הרצון למצוא עוד נושא שיחה ועוד משהו, אז אומר לו, אתה יכול להעביר לי את המלח? זאת אומרת, יש מציאות שבה המלח או הצורך או הדבר שעליו אנחנו מדברים או מבקשים, הוא הופך להיות המרכז. ויש מציאות שבה מה שאנחנו מבקשים ומה שאנחנו נדרשים אליו, הוא הופך להיות האמצעי. בעשרת ימי תשובה הפסוק אומר, קראו ביותו קרוב, קראו הוא, תקראו אותו. אנחנו אומרים באשרי שבטיך, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו הוא באמת. יש בזה רמז, לכל קוראיו, אלה שקוראים אליו, הקדוש ברוך הוא קרוב. יש קרבה לאלה שקרובים, אלה שקוראים אליו. אבל לכל אשר יקראו הוא, אלה שקוראים אותו, עליהם הוא קרוב באמת. כלומר, אני יכול לבקש ממישהו מלח, ואני צריך את המלח, ולא אכפת לי מהבן אדם. ואני יכול לבקש ממישהו מלח, וכל מה שאני מחפש בעצם זה את הקשר עם הבן אדם, אני לא מחפש בכלל את המלח. וזה עוזר לנו להתמודד עם האיסור שמובא בזוהר, להתפלל בראש השנה על צרכים פרטיים. בזוהר הקדוש מובא אזהרה שמאוד מאוד צריך לא להתפלל בראש השנה על דברים אישיים, על דברים פרטיים. הוא אומר שמי שעושה את זה, זה כאילו כמו כלב שקורא הב הב, שרק דואג לעצמו ורוצה שיהיה בשבילו. ואז עולה השאלה, אם ככה, איך יש לנו פה אפשרות להתפלל על בספר חיים, ברכה ושלום ופרנסה טובה? ובכלל, כל ההדרכות של ברסלב ושל אחרים, לבוא ולבקש ולדבר ולהמליך את השם אפילו על הכפתור שאתה צריך שיתפרו לך בחולצה, שזה בעצם המלכה, עשי המלכה, שהמלך יכול לענות לכל צורך קטן של הבן שלו. הפתרון הוא דרך זה, שכל עוד אני מבקש בשביל עצמי ברמה האגואיסטית החיצונית, קורא אליו, אני לא צריך, אני לא רוצה אותו, לא רוצה את אלוקים, אני רוצה רק את הדברים שאני מבקש, והוא רק איזה ג'ני כזה שעונה לכל בקשותיי, אז זה באמת דבר שהוא פחות בר שבח. אבל אם אני קורא אותו, אם אני מחפש בתוך כל הבקשות אותו, אז זה הדבר המשובח. אז זה התחנה הראשונה. התחנה הבאה, מה שמובא בהלכה, שעל השופר מובא רמז, שפרו מעשיכם, והוא איש אני מתרדמתכם, שזה ברמה הכי פשוטה מדגיש את העיקרון שאומר שבראש השנה יש דין ויש איזשהו סוג של מאזן שבו כל מה שנעשה במשך השנה נאסף, וכל הדברים החיוביים והיותר חיוביים הולכים ובעצם נאספים למעין חשבון נפש, למעין מאזן של מערכה גדולה, לראות איך תתנהל השנה הבאה, בהתחשב בשאיפות הבאות ובהתחשב במה שנעשה עד היום. כלומר, יש פה שילוב, כי עיקר התשובה, כמו שאומר הרב קוק, היא הלהבה, התוכניות, השאיפות, החלומות שלך לשנה הבאה. וממילא היחס לעבר הוא לא בתור דבר בפני עצמו, אלא בתור משליך על העתיד. שאם בן אדם לוקח את מה שהיה בעבר ורץ עם זה קדימה, ויש לו שאיפות לתקן ולקום ולעלות, אז ההתייחסות תהיה שונה מאשר אם בן אדם ממשיך באופן אוטומטי עם כל מה שהיה.
זה התחנה השנייה שלנו עם השופר, התחנה השנייה שלנו עם ראש השנה. התחנה השלישית שאנחנו נתמקד בה היא הזווית הזאת שבה יש בשופר תרועת מלך, כמו שיש אצל בית הנשיא תרועה, מריעים בחצוצרות כשיש מינוי חדש לנשיא או בהזדמנויות אחרות. השופר מבטא עבורנו את המקום הזה שבו יש מלך, יש מלך ומקבל תרועה. זה שיש מלך זה משליך גם עליי, זה אומר מצד אחד שלא אני מנהל את הכל, שיש מישהו אחר שמנהל את העולם, וזה מרגיע, אבל זה גם מתאים בשליחות, זה גם בעצם אומר לי שיש לי תפקיד, אתה המלך אז אני חייל שלך, אני שליח שלך, אני רוצה לרוץ איתך, לרוץ בשבילך בעולם ולעשות טוב ואור וברכה. ככה שהתחנה הזאת שהיא מובאת בתיסאי נירוח אצל הרשב תאי סבטו, שהמשמעות של השופר יש בה קריאה להמלכה, יש בה קריאה לזה שלא אני מוביל את העולם, לזה שאלוקים מוביל את העולם, ובאמת זה מביא אותי לתובנה שיש לי פה משמעות ושליחות ואני הולך לחפש אותה. ואני אומר שיש פה גם רוגע של הרפאיה, של מה שלא תלוי בי, שאני מחזיר את השליטה להשם, וגם הכנה לפעולה של מה שכן בידי, כדי לקדם את המציאות קדימה. זאת הייתה התחנה השלישית שלנו ביחס לשופר ולראש השנה, כשהתחנה הבאה היא הברכה שאותה אנחנו מברכים על השופר, לשמוע כל שופר, הברכה על השמיעה. אנחנו מבקשים לשמוע, מבקשים להקשיב, בשביל זה צריך קצת לשתוק. ההקשבה מעוררת גם את הרצונות שבתוכנו. ההקשבה מאפשרת לדברים שהיו גנוזים ותמונים ונסתרים בתוכנו לצוף ולעלות, וכל מיני מחשבות ותקוות וחלומות שאדם שכח שהם קיימים עולים ונרשמים בליבו, וגם מאפשרת לטוב שלנו לצוף. הרבה פעמים במשך השנה או במשך החיים הבן אדם מסתכל על עצמו ולא מזהה את עצמו עם המהות הפנימית, עם הטוב. האדם עושה כל מיני פעולות, כל מיני מחשבות, ותשאל אותו מי אתה, אתה היצר הטוב, אתה היצר הרע, אגיד לך אני גם וגם, וזה נכון. אבל אם אנחנו מסתכלים בראש השנה עם השופר פנימה, אנחנו מגלים שהאדם הוא טוב, אנחנו מגלים שנפש האדם אחת היא, אנחנו מגלים שמה שהאדם מחפש זה את רצון השם. והרב חזן ככה מסביר מה זה רשי שאומר על השופר, שתקיעת שופר היא כלפנים, תקיעת שופר היא כמו עבודת כהן גדול, היא כמו כשכהן גדול נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים. מה זה אומר? זה אומר שכמו שביום כיפור אין קטגור נעשה סנגור, ביום כיפור אתה לא יכול להיכנס עם בגדי זהב שמזכירים את חטא העגל לבית המקדש לקודש הקודשים, והכהן הגדול מגיע רק בבגדי לבן. ככה גם בראש השנה, כשאתה מגיע להמליך את השם, כשאתה מגיע לחשוף את העומק שלך, כשאתה מגיע להציף רצונות וחלומות, כשאתה מגיע לבקש שנוכחות העליונה של השם יתברך תופיע בכל המרחבים, אין מקום להזכיר את העבירות, אין מקום להזכיר את העוונות. אם תשימו לב, אין וידוי בראש השנה. יש בלחש למי שרוצה, בין התקיעות, בלי להוציא בפה, אבל ראש השנה זה לא יום שמזכירים בו עוונות, זה לא יום שמזכירים בו עבירות. לפי ההסבר הזה, אין קטגור, נעשה סנגור, זה לא רק איזה הכבאה טכנית של כל הדברים הלא טובים מתחת לשטיח, כשמגיע המלך, אז אנחנו אומרים טוב, אז הכל בסדר, בואו נסתיר את הבלגן. לא, הפוך. אנחנו מתבוננים באור, במשמעות, בתוכן, במה שיש באמת בתוכנו, במה שבאמת הקדוש ברוך הוא עבורו הביא את העולם, ומשם אנחנו מסתכלים על המציאות, דרך הרצון, דרך הלב, דרך המשמעות הטובה שמחפשת את הדרך דרכנו לעולם. ולכן ממילא לא שייך להכניס פה את
בעיות, או שייך להחזיר, להכניס פה את הכשלים. אלא אם כן, הם מקבלים זווית של תשובה, הם מקבלים חלק, הם מקבלים ביטוי כחלק מהמערך הכולל. כלומר, אבל אם אתה מנסה לבחון את עצמך, אם אתה מנסה לבחון את ראש השנה דרך האבונות, אז יש עוד מה להשתדרג, כי אין קטגור נעשה סניגור, לא תצליח דרך המסך החיצוני לזהות מי אתה באמת. רק דרך הטוב, רק דרך האמת שבך, כמו באחד האספות הורים, הגיעה אמא אחת לאחד המורים ואמרה לו, טוב, תספר לי על הבן שלי. אז הוא אמר לה, מה את רוצה לשמוע עליו? אמרה, אני רוצה לשמוע שטוב לו, אני רוצה לשמוע שהוא שמח, שהוא מצליח, שכיף לו עם חברים, שהוא מצליח בלימודים, שהוא מלך הכיתה. ואז היא מסיימת את המשפט, אבל אני רוצה לשמוע גם את האמת. כלומר, אומרת האמא שלא משמעותי עבורה כל הדברים הטובים, כל עוד היא לא יודעת את האמת. ומה זאת האמת? מאוד ברור לה כהנחת יסוד שהאמת זה הרע, שהאמת זה הבעיות. וזה לא ככה. הרבה פעמים כשאנחנו אומרים למישהו, לא, תגיד לי אבל את האמת, אבל תגיד לי את האמת, מה אתה חושב על זה? אנחנו מצפים שהוא יגיד לנו את הביקורת, שהוא יגיד לנו את הדברים הרעים, כי כאילו הטוב זה דברי חנופה, זה משהו חיצוני. וההסתכלות הזאת דורשת שדרוג. באמת, באמת, הטוב, הפרגון, החיבור, זה הדבר האמיתי. יש מקום גם לביקורת, יש מקום גם להתבוננות בחסרונות, בכישלונות. יש לנו בשביל זה את אלול, יש לנו בשביל זה את הסרט ימי תשובה, שבהם אנחנו עושים חשבון ומנקים ומסדרים, אבל בראש השנה זה הזמן להיכנס פנימה, להיכנס למקום הכי הכי זך, הכי מצפה, הכי רוצה, הכי חולם, ולבקש משם, מהמקום הזה, את כל מה שאפשרי וכל מה שיכול להיות טוב עבורנו ועבור העולם, גם ברמה העולמית, גם ברמה של עם ישראל, גם ברמה האישית, וברמה של כל אחד במעגלים שלו. ואז, כמו שאמרנו קודם, מה שהזוהר אומר, שאסור לבקש בקשות אישיות בראש השנה, זה רק כשאתה עושה את זה מתוך אינטרס נמוך, לדאוג רק לעצמך. אבל אם אתה מוסיף ומגלה את הסיבה שמאחורי האינטרס הנמוך, שהיא בעצם הרצון לטוב, הרצון לאור, הרצון להנחיח פה את המשמעות האינסופית של העולם, זה מאפשר לך לבקש גם בקשות אישיות, גם בקשות פרטיות. ושימו לב לברכה שיש לנו, שחוזרת בכל אחד מהתפילות, בתפילת 18 של ראש השנה שלפנינו, וגם ביום כיפור זה עוד יבוא, זה ברכה שיש בה את כל המשאלות הכי עמוקות שיכולות להיות לנו. כל מה שכואב לנו כשאנחנו שומעים חדשות, כל מה שאם היינו יכולים היינו מסדרים, הכל כתוב פה. וגם אם חשוב לנו מאוד להיות בקצב עם החזן ועם הציבור, יש אפשרות וזה בסדר שלפחות תפילה אחת, או בטח בשבת שאין לנו לחץ של שופר השנה, לקחת את התפילה, לקחת את הברכה ולהיכנס לתוכה. להיכנס לתוכה, לתת לעצמנו את היכולת לחשוב על כל מיני מחשבות ורגשות שקשורות אלינו ביחס למה שאנחנו חווינו השנה, למה שאנחנו רוצים שיהיה בעולם, ולהכניס אותם פה בתפילה. בואו נעבור ביחד על המילים, אחר כך גם ניתן להם טיפה מנגינה של קרליבך. תראו איזה מילים, איזה ברכה, איזה תפילה אנחנו הולכים להתפלל. אנחנו מבקשים קודם כל, ובכן התקדש שמך השם אלוהינו על ישראל עמך. תחשבו איזה כוונות אתם רוצים, חולמים להכניס בשורה הזאת, ששם השם יתקדש על עם ישראל. איך זה ייראה, איך זה יהיה, איך עם ישראל יופיע, איך יהיה הרחוב של עם ישראל כששם השם יתקדש עלינו, איך ייראה היוטיוב של מדינת ישראל כששם השם יתקדש עלינו, איך תיראה הפוליטיקה כששם השם יתקדש עלינו. כל החלומות הגדולים ביחס לעם ולעולם, וגם ביחס אליי, אני גם חלק מעם ישראל, כששם השם יתקדש עליי, איך אני נראה. זה הזמן לחלומות, זה הזמן לרצונות, זה הזמן למשאלות, להכניס אותם פה, ואפשר לעצור רגע אחד באמצע הברכה ולעצום עיניים ולחשוב. לא מוסיפים מילים באמצע הברכה, אבל מחשבות אפשר, ובשקט, באינסוף דוגמאות ודמיונות של מה אני רוצה ואיך אני רוצה להיראות השנה כששם השם קדוש עליי. מגיע השלב השני, ובכן תן פחדך השם אלוהינו על כל מעשיך.
אז פה אני המצאתי פעם הבנה שמה זה תן פחדך השם אלוהינו על כל מעשיך. מה אני מבקש? שהשם יפחיד את העולם? זה הכוונה, זה הרצון? שאמתך על כל מה שבראת. מה, שהקדוש ברוך הוא יעשה השבעה על המציאות? זה מה שאנחנו רוצים? זה הבקשה פה? שיהיה טראומות שיטלטלו את העולם ויראוך כל המעשים? זה הבקשה? יכול להיות. אני מכוון פה בצורה הבאה, אני מכוון, ובכן תן פחדך השם אלוהינו על כל מעשיך. אלוקים כביכול מפחד, קדוש ברוך הוא דואג, הוא רוצה שיהיה טוב, הוא רוצה שיהיה כיף, הוא רוצה שנשמח, אבל הוא רואה, איזה בלגן, הבן אדם הזה עשה עכשיו משהו, איזה אבון, עכשיו אני צריך לראות איך לסדר את זה, הבן אדם הזה עכשיו עשה... דיבר לא טוב על חבר שלו, אני צריך עכשיו לעשות שלום ביני. הקדוש ברוך הוא כל הזמן דואג, מפחד שהעולם יתרחק, ואנחנו מבקשים ממנו בראש השנה, השם תן פחדך על כל מעשיך, תן לנו להרגיש את הפחד שלך, תן לנו להרגיש את הדאגה שלך, את האימה שלך שהעולם לא ייפול, איך שאתה יושב ומחכה לי שאני אהיה טוב, שאני לא ייפול, תן לי להרגיש את הפחד שלך, ואז ממילא הכל יהיה מחובר והכל יהיה מאוחד ויראוך כל המעשים, יראו אותך, יראה שאותיות ראייה יראו את הקשר איתך וירצו להיות איתך מחוברים וישתחוו לפניך כל הברואים ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. תראו, היום יש לנו קצת טעם מזה של מה זה כל העולם ביחד מתמודד מול אתגר של הקורונה, אבל תחשבו מה זה אם כל העולם הולך ונהיה מחובר לערך, אם כל העולם הולך ונהיה מחובר להשתוקקות לעם ישראל. נסו לדמיין איך זה נראה, כשבאים לא רק מאבו דאבי ומדובאי, אלא גם מאיראן וגם מקווית, באים ורוצים לעלות לרגל לבית המקדש, כשכל העולם מצפה לעם ישראל שייתן נבואה שהייתה, שתחזור. מה זה האחדות הגדולה הזאת שיכולה לבוא עלינו, שאנחנו חולמים עליה כל ראש השנה מחדש ומבקשים שהיא תתקדם ותתממש יותר? אנחנו מתקדמים לחלק הבא של הברכה, ובכן תן כבוד השם לעמך, תהילה ליראיך. מה זה תהילה ליראיך? כמו שחסידים משבחים את האדמור שלהם, כמו להבדיל ש... מעריצי קבוצת כדורגל מעריצים את השחקן הכי מכובד אצלהם. תהילה לראיך, וואו, אתה לא מאמין, אתה לא יודע איך היה, זה מעין הלל, גומרים הלל. על מי ההלל? הלל על יראיך, אומרים הלל על היראים. אנחנו מתפללים שנגיע למצב כזה, שמי אלה שמהוללים, מי אלה שהם המגניבים, מי אלה שהם האנשים המוערצים, המוערכים, האנשים שמחפשים משמעות, האנשים שמחפשים קשר עם אלוקים, האנשים שיראי השם, תארו לעצמכם עולם שבו הכוכבים שלי, האנשים שהם גיבורי תרבות, הם אלה שרודפים אחריהם בסרטים, בסיפורים, בכתבות, אלה שממלאים מהדורות, זה אנשים שאכפת להם מהאהבה לאחד לשני, זה אנשים שיש להם יכולת להתגבר על החולשות, אנשים שיש להם יכולות של הגשמת חלומות, שהם הופכים להיות מודל להשראה, שזה מה שמוביל אותנו. והלאה, המשך התפילה, ובכן צדיקים יראו וישמחו, חשבו רחובות מלאים צדיקים שמחים, איך העולם יכול להיראות. ופה לפני שננגן טיפה קצת קרליבך לברכה הזאת, זה המקום שלנו, של כל אחד מאיתנו, ידידיה, עדיאל, דביר, ומי שעוד יראה אחר כך בשידור חוזר, לחשוב ולהיכנס קצת פנימה לכמה רגעים, מה הרצונות שאני מביאתי לראש השנה, מה אני מבקש מהשם השנה, איזה משאלה, איזה תשוקה, איזה חלום. מה שאמרנו קודם, שעיקר התשובה הוא על להבא, אומר הרב קוק, עיקר החיפוש שלנו כדי להתקדם זה מה הצעדים שאנחנו רוצים להביא קדימה, איזה יעד, איזה אתגר, איזה משימה, איזה דבר בא לי השנה לפצח, בא לי השנה להתקדם בו, בלימוד, בהתנהלות, בתכונה, תכונה בנפש, במצווה, במידה, בבית, בישיבה, בעולם, בעבודה, במשפחה, באיזשהו מעגל. והרב פוטש פה תמיד אומר, תפוס משהו אחד, לא את כל האלפים של החלומות שיש לך בחיים, קח משהו אחד לשנה,
אני לא הצלחתי, אני כל שנה כתבתי רשימות של הרבה דברים, אבל היכולת הזאת להתמקד בחלום, לחשוב על איזושהי משאלה, אחת ביחס אליי לפחות, ואחת ביחס לעם ישראל, תפילה שיש לי על עם ישראל להשנה, משהו שיצבן אותי השנה בחדשות, משהו שמצידי הייתי לוחץ על כפתור וגורם לו להיות אחרת. זה הזמן להכין, לחשוב, לקחת כמה רגעים, לסרוק בראש תמונות מהשנה האחרונה, ומה שיש פה בצד של המסך, זה כל מיני תמונות מהחלקה מהשנה האחרונה, של חתונה בקורונה, של צילום סרטון בקורונה, של משאלה לתקווה טובה, ואלה טעימות, אלה דוגמאות לאיך אני יכול לקחת את התפילה, ולהיכנס אליה עם חוויות שבאתי איתם מהשנה הזאת, עם חוויות שהייתי רוצה שנה הבאה שיהיו אחרת, שיפתחו שערים של קשר, של חיבור, שתהיה רפואה לעולם, שתהיה פרנסה לכולם, כמה משברים עם ישראל עבר והעולם עבר השנה, גם ברמה של ההפגנות, ברמה של הקשר בין מגזרים, בהרבה מאוד מערכות. אנחנו מבקשים לפתוח פה שער, לפתוח פה חלון, לפתוח פה חלום, ותוך כדי הרגעים הבאים שבהם ניתן את הקטע החזנות הזה, של קרליבך לתפילה הזאת מראש השנה, אני מזמין אתכם להצטרף במחשבה ולחפש בראש איזה כוונות אתם הולכים להכניס בתפילה הזאת, איזה חלום, איזה משאלה, כי בראש השנה אנחנו פוגשים הרבה מאוד תפילות, הרבה מאוד זמן מהיום, גם מי שבבידוד לבד, קל וחומר מי שבבית כנסת ויש חזרת השץ, ואנחנו נכנסים אחר כך ליום כיפור ולימים שיש בהם הרבה מאוד תפילות, הרבה מאוד מילים. ככל שאנחנו נותנים לעצמנו את האפשרות ליהנות מהתפילה, וגם על זה אפשר להתפלל, ככל שאנחנו נותנים לעצמנו את האפשרות לבוא לתפילה בתור מפגש עם אלוקים, יש לי הזדמנות לדבר עם אלוקים עכשיו, תמיד אני עסוק בתפילה בהרבה דברים, ויש עלונים, ויש סידורים, ויש מי גבאי, ומי חזן, ומאיזה מנגינה, ויאללה כבר שיגמר, ומתי הולכים לאכול, וקמתי מוקדם לבתיקין אז אני עייף, או קמתי מאוחר ואיזה פדיחות, או כל מיני הרבה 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 מאוד חשבונות יושבים איתנו בראש בתפילה, הרבה פעמים במקום הכוונה, וזה בסדר, זה אנושי, זה נורמלי, זה קורה, זאת המציאות. יש לנו הזדמנות בראש השנה לשים את כל אלה בצד ולהיכנס לתפילה, להיכנס אליה, וגם אם לא כל יום מראש השנה לכל התפילות, לבחור תפילה אחת ולהיכנס בתוכה, לבחור ברכה אחת ולהיכנס אליה, פשוט להיכנס אליה, להישאב. אני נכנס ואני לא יודע מתי זה ייגמר, אני מתחיל להגיד את מה שיש לי על הלב, מתחיל לשים את הדברים על השולחן, גם אם זה במחשבה, גם אם זה ביול לרצון, ואם נשאר לכם זמן ואתם לא יודעים על מה להתפלל, תתפללו עליי, לא חסר על מי, לא חסר על מה, לא חסר דברים שאנחנו רוצים להודות עליהם, זה גם זמן להגיד תודה, זה גם זמן לבקש, הכל מתחיל מחדש, הכל פתוח, אין שום דבר מקובע, הכל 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 גמיש, כמו כשמתחילים לברוא את העולם מחדש, הקדוש ברוך הוא דן ובוחר מה ואיך לעצב את המציאות בעולם החדש שהולך לבוא השנה, הרב צדוק אליאס פעם המשיל את זה לקרוון שרוצים להוריד ולשים אותו על הקרקע עם המנוף. אז קודם כל ראש השנה הוא כמו היום שבו אתה קובע איך יהיה הקרוון, מה יהיה הקרוון, מה יהיה בו, איזה גודל, איזה צורה, אם בכלל זה יהיה קרוון, אולי זה יהיה מבנה בטון, אולי זה יהיה אצטדיון, זה ראש השנה. ואחר כך בעשרת ימי תשובה זה הזמן שבו המנוף כביכול מוריד את הצורה שנקבעה למציאות, ולכן גם בעשרת ימי תשובה זה הימים שהקדוש ברוך הוא קרוב, לפי המשל הזה זה זמן שכשהקרוון באוויר בכל נגיעה קלה עם האצבע אתה יכול לכוון אותו, כשהוא כבר על האדמה אחרי יום כיפור הרבה יותר מורכב להזיז קרוון כשהוא על האדמה, יכול, תמיד אפשר, תמיד אפשר לשנות מציאות וצעקה מועילה ותשובה והכל, אבל אלה הימים שהכל פתוח, שהכל אפשרי, וכמו אותו אחד שנכנס לרומון של המלך לקבל פרס גדול ואמרו לו בוא תיקח את כל מה שאתה רוצה פה מהאוצר, והוא ראה בצד כמה עוגות ועוגיות והתחיל לבלוס את האלה ולאכול ולאכול ולאכול, אמרו לו חבר נגמר הזמן, צא, רגע לא הספקתי לקחת, רציתי לקחת פה מהארגז, מהאוצרות, ולפעמים מרוב שאנחנו דווקא רוצים לקחת, אנחנו לא הולכים לעוגות ולעוגיות, אנחנו רוצים לקחת יהלומים, או כבר
לא יודעים, אז מה אני אקח? את זה, את זה, את זה, ונהיה בלחץ, אני צריך להספיק, לכוון, אני צריך... בנחת. מה שנצליח, משמעותי, מה שיגע בנו, מבורך. אז בואו ניתן כמה רגעים לכניסה למנגינה בביצוע של קריבך, ואחריה נשמח גם לשמוע אתכם. אז אני מנגן את הברכה, את החלק השלישי של הברכה הזאת. ובכן תן כבוד השם לעמך, תהילה לראך, ותקווה טובה לדורשך. ופתחון פה למייחלים לך. שמחה לארצך וששון לעירך, וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריכת נר לבן ישי משיחך, במהרה בימינו, שמחה לארצך וששון לעירך, וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריכת נר לבן ישי משיחך. אז זו ההזדמנות לאחל שנה טובה, לאחל כתיבה וחתימה טובה.